רגע לפני שאנחנו פותחים את התוכנית, יש לי מסר להנהלת נתניה. אתם עוד רגע יורדים ליגה, ועולה השאלה, מה יהיה עם נתי הקמיה שלכם? בכל זאת, הוא קשה לעונה, הוא לא עשה את עבודתו כראוי, אבל האמת, שאף פעם לא נתתם לו לעבוד כמו שצריך. נתי, נתי, עוף לשם, עוף, עוף לשם. הלאה, מספיק עם הדיבורים. לך לצד שני, קדימה. צד שני, קדימה. סלח לי, סלח לי. ברוכים הבאים לגארבג' טיים. אין ספק שלמדנו דברים חשובים השבוע על CR7, כמו איך הוא מעדיף שגברים יקראו לו, ואיך הוא מעדיף שנשים יקראו לו. Ladies, I prefer Cristiano, men, I prefer Ronaldo, he's more tough. So ladies, you know. Chris. Chris for the closer friends. Chris. מה הוא מעדיף? פנדלים או ביתות חופשיות? Penalty. I think penalty it's... it's better. באמת, אתה עדיין אוהב פנדלים אחרי מהלגה? וכמה אני לוקח! רונלדו, רונלדו! עוד שאלה מאוד חשובה שעוסקת בעניינים רציניים, שירה או ריקוד? Both I do it, but I prefer dancing, I think I'm better dancing than... אז רונלדו מעדיף ריקוד, אבל בוא נבדוק באמת, במה הוא יותר טוב. אבל הציטוט הכי מעניין של קריסטיאנו השבוע הגיע אחרי ההפסד בדרבי של מדריד. וסה מניבל, סאומוס עם פרימר על המחור. פחות למאמן זידן יש לו כבוד, זה לא שהוא מנסה להשחיל אותו באמצע האימון. אוקיי. אז ריאל מדריד כנראה יצא ממאבק האליפות, ומה שנשאר לשחקנים שרונלדו פחות אוהב לשחק איתם זה לשחק עם פעלולני כדור. קובצ'יץ' ניצל את הזמן לצפות באתגר זהבי, והחליט לנסות גם. הולך מסי, וגם מוצא את הרשת! הבחור הזה זוכה בכדורי זהב, והוא גם עשוי מזהב. שער אדיר של לאו מסי, עוד רגע קסום. מהצד השני, ליונל מסי וברצלונה ממשיכים בבטחה לכיוון אליפות נוספת, אבל הכל תלוי אם מסי בסופו של דבר יישאר במועדון. כי כבר יש לו הצעה רצינית, מקבוצה אחרת. מסי, האח, מסי! מסי בוא לביתר! מסי משגע את העולם, אין ספק, אפילו בליגה בזימבבווה החליטו לעשות מחווה לפנדל המפורסם שלו. כושל משהו. מי שעוד אולי יקבל הצעה מביתר הוא יוסי בניון, שלא כל כך מרוצה מחלק קטן מועדי חיפה שמקללים אותו, עד שהקהל שאלופת הגארבג' טיים כבר עשה לו מחווה בדקה ה-15, שהרעידה את אצטדיון סמי עופר, עדיין יוסי לא יודע איפה הוא ישחק בעונה הבאה. ואולי זה בגלל השיר הכל כך נדוש של הקהל. יוסי בניון! אתם יודעים, יוסי רגיל לסטנדרטים אחרים, בצ'לסי השקיעו בו הרבה יותר. יוסי בניון! Now you are a Chelsea blue. There's nothing that you can do. כמובן שלא הכל היה עברות בצ'לסי. מי שבחיים לא התלונן על השיר שלו הוא וובה בראון. עמותת האוהדים של הפועל באר שבע החליטה להעניק לשיר של וובה את הלחן והשיר של אגם בוחבוט. שיר גדול, אפילו קראו לזה אתגר וובה בראון וביקשו מהאוהדים לצלם את עצמם שרים. כולם עכשיו קופצים, מעיפים את טרנר עד העננים, ולך שרים וובה וובה בראון. אם אתם שואלים איפה האתגר, אז האתגר הוא כנראה להישאר בקצב ולא לזייף, שיר צדק. כולם עכשיו רוקדים, מעיפים את טרנר אל העננים, ולך שרים וובה וובה בראון. לא יושב פרפקט. חבל, חבל ששלומי ארבטמן עזב אתכם, הוא יכל לעזור לכם קצת עם המקצב. פאפ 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 פא
במכבי תל אביב פורסם השבוע שג'ורדי קרויף רוצה להחזיר את שירן ייני, שיצטרך לעזוב את המיטה ההולנדית ולחזור לביצה שלנו. אחד הדברים שהכי זכורים משירן, עם הרגעים בהם נכנס לשער והפגין יכולות מרשימות, אבל פנדל הוא עוד לא עצר. בליגה האירית, מישהו כן הצליח. Aaron Burns in the first half. Can Braniff do the same? Saved by Hockey! חברים, תסכימו איתי שאין דבר יותר מבאס שמישהו בא ושובר את השיא האישי שלך, במיוחד שהוא שיא עולמי בריצת 100 מטר. מה שאומר שבולט, ה-958 שלך, אאוט, וגטלין, אין. קשיר לחלוטין, ותודה ליפנים. בעצם יש משהו יותר מבאס משבירת השיא האישי שלך. להקפיץ כדור, למקם את המצלמה, כל במקום, ואז... מסכן הילד. סל בראש זאת לא חוויה מרנינה. אבל לפעמים זה עדיף, מאשר שיזרקו עליך נעל. ולפני סיום אני רוצה להקדיש את הסרטון הבא ליוק הכלב שמאוד אוהב את התוכנית וגם כדורים. אז יוק, תקשיב לי טוב, אוקיי? אם תתאמן טוב, תשמור על אורח חיים בריא, אולי גם אתה יום אחד תוכל להחזיר כדורים בטורניר טניס. מה אתה אומר על זה? בוא נבדוק אותך. עד כאן. גרבג' 2.